חודש ניסן שמור את חודש האביב, חזל ככה רמזו לנו אביב, אב ליודבט. מה זה? החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון לכם חודשי השנה. נפקא מינה כל השנה, שכשאדם סופר את החודשים, אז הראשון הוא לא ינואר, אלא הראשון הוא ניסן. ולכן יש דעה בפוסקים, שאסור לספור את החודשים הלועזיים במספרים, כי אז אתה עובר על הציווי, החודש הזה לכם ראש חודשים, הוא ראשון מלכי ראשון. באמת, או, באמת, לכאורה מה האופציה השנייה? אז להגיד את השמות של החודשים, אוגוסט הוא כנגד הקיסר, אוגוסטוס קיסר, כן, יולי כנגד יוליוס קיסר, והם יחזיקו מעצמם אלוה. אז אוי לי מיוצרי ואוי לי מיצרי, אז מה עדיף לעשות? להגיד, תשרי חשבון כסלו. טוב, אבל הלכתית, מעיקר הדין, אפשר לומר את שמות החודשים, ואפשר גם לרשום את מספר החודשים, כי אנחנו לא מתכוונים לומר שזה החודש הראשון בחודשי השנה. וזה היה מספר החודש אצל הגויים. אבל ודאי, אם האדם יש לו ברירה לכתוב ראשון או לכתוב ינואר, שכתוב ינואר. יש כאלה שהם פשוט כותבים למניינם. כאילו זו לא הספירה שלנו, זה הספירה שלהם. היום אתם יודעים, החוק אומר שבכל מסמך רשמי של מדינת ישראל, או בכל צ'ק, אתה יכול לכתוב תאריך עברי. זה מותר לכתחילה, וכדאי. כדאי ככה לעשות. יש לנו מראש חודש, מצווה של ברכת האילנות. יש שני דינים שמתנגשים בהרבה מצוות, וגם בברכת האילנות. יש מצד אחד דין, כללי בכל המצוות, זריזים מקדימים למצוות, אז עדיף לברך כמה שזה מוקדם. ראש חודש הגיע, אל תחכה להמשיך, תבר בראש חודש. מצד שני, יש לנו מצווה של ברוב עם, הדרת מלך, כמה שהציבור יותר גדול, אז עדיף. פה בירושלים, שזה פתרון מאוד פשוט, הרב נהיהו שמואלי נוהג כל שנה לנסוע לגבעון, גבעון החדשה, שם יש מטעים מאוד מאוד יפים, ומגיעים, בלי עין הרע, לא פחות מ-3,000 איש כל פעם. אז זה גם זריזים, וגם ברוב עם, והכל ביחד. אבל מה יעשה אדם שאומר, שמע, אני לא יכול. אני, או שאני ילך, אסיים את העבודה בראש חודש באזור 4-5, יישא, יברך לבד, או שאנחנו נלך עוד שבוע, קבוצה גדולה של בית הכנסת, מתארגנים ביחד. בהלכה היומית כתוב שעדיף להקדים. אוקיי. אז כשיש לנו התנגשות בין זריזים מקדים למצוות ברוב העם, אנחנו מעדיפים את זריזים. אותו דבר לגבי ברית מילה למשל. אדם אומר, אני יכול למול את הבן שלי ב-9 בבוקר. או לחכות ל-4 בצהריים, יהיה ציבור יותר גדול. לא. זריזין עדיף על ברוב עם. אותו דבר ברכת הלבנה, בייחוד בחורף. אדם אומר, תקשיב, אני יכול עכשיו לצאת לברך את הלבנה. או לחכות עוד 3 ימים, כל הציבור ביחד יברך. עדיף להקדים מאשר ברוב עם. אבל אם השינוי במצווה הוא לא ברוב עם, אלא בגוף המצווה. מה זאת אומרת בגוף המצווה? למשל, יש עדיפות לברך על שני מיני מאכל, שני מיני עצי מאכל שונים. קודם כל, בגמרא כתוב, היוצא ביומי דניסן ורואה אילני דמלבלבי, אילנות מלבלבים, צריך לברך כך וכך. יש מחלוקת, מה זה אילנות מלבלבים? זה דווקא של מאכל או גם אילני סרק? נחלקו בזה. להלכה, אנחנו פוסקים שדווקא אילן מאכל. ראיתי רמז מאוד יפה שהרב מזוז נותן. כתוב, אך אשר יאכל לכל נפש, הוא לבדו יאכל לכם. ותראו ראשי תיבות, אך אשר יאכל לכל נפש, ראשי תיבות, אילן. אז איזה אילן? אשר יאכל. אך אשר יאכל לכל נפש. זאת אומרת, דווקא אילן, איזה אילן? שאתה אוכל את הפרי שלו. דווקא אילן כזה, תברך עליו ברכת האילנות. טוב, זה רמז יפה. אבל איזה אילנות? אז אנחנו מעדיפים, אם אפשר, שזה יהיה מינימום 2, וגם השניים האלה, אם אפשר, שיהיו 2 מינים שונים. לא, זה בסדר גמור. אז בא אליי אדם, אני תקשיב, אני בחצר הבית שלי, יש לי רק אילן אחד. אני עכשיו אשתחרר, אני בא הביתה, אני יכול לברך על העץ הזה. אם אתה רוצה שאני אברך על 2 מינים שונים, זה היום אני לא אספיק, צריך מחר. או, לדוגמה, הוא אומר לך, תקשיב, יש עדיפות לברך על אילנות מחוץ לעיר. למה?
כתוב, היוצא ביומי ניסן ורואה אילני דמלב לבה. מה זה היוצא? אז יש מחלוקת, יש מחלוקת, היוצא, דווקא יוצא מהעיר. יש מחלוקת, לא, גם בתוך העיר. לפי המקובלים, יש עניין יותר גדול מחוץ לעיר. תיקון הנשמות והכל. אז לכאורה פה יש עדיפות לצאת ממש. אם יש לי זריזים או עדיפות בגוף המצווה, עדיף לקחת את גוף המצווה בצורה יותר מעודרת מאשר זריזים. ברוב עם זה לא בגוף המצווה, זה הציבור שעושה. אבל אם איכות המצווה משתפרת, עדיף, למשל בברית מילה, יהיה אותו דין. אני בא לרב, אומר לכבוד הרב, אני רוצה שכבודו יהיה סנדק, יש מעלה גדולה לקחת סנדק, תמיד חכם, כמה שיותר גדול. אומר לי הרב, תראה, אני לא יכול, אני תפוס, יש לי אירוע, יש לי זה, אתה רוצה בשתיים בצהריים אני יכול. עכשיו, אני יכול לעשות ברית מילה בתשע בבוקר, עם סנדק רגיל, או בשתיים בצהריים, עם תלמיד חכם מובהק. עדיף לי לדחות את הברית, לוותר על זריזים, אבל לשפר את איכות המצווה, ולקחת סנדק יותר ירא שמיים, מאשר להפך. הרב עובדיה עושה את זה קבוע. הרב עובדיה היה סנדק אחרי תפילת שחרית, ואחרי תפילת מנחה. היו באים אליו, אני אומר, שחרית כבר תפוס. אתם רוצים מנחה, למה מנחה? לא עדיף שיעשו עם סנדק אחר מוקדם? לא. עדיף סנדק גדול, אחרי צהריים, זה אפילו עדיף. לכאורה, כל הדין, דרך אגב, אני אגיד שתי קולות מאוד מאוד גדולות של הרב עובדיה, השנה, יכול להיות שצריך את הקולות האלה, חייל משתחרר, הגיע מעזה, בא הביתה, מיד הוא אומר, ברכת האל, לא, מיד הוא הולך לישון, גמור מעיפות, יושן, אחרי זה מתקלח, קצת מתרענן, ואז אומרים לו, תקשיב, נשאר לך עוד 10 שעות, עד שאתה חוזר, נתנו לך יציאה של 24 שעות. בוא, הזדמנות, בעזה כבר אין אילנות מלבלבים, בוא, תברך פה, ברכת האילנות. אבל עכשיו לילה. בלילה אפשר לברך ברכת האילנות? התשובה היא, שאם אתה מדליק פנס או מקור אור, ואתה רואה את הפרחים ואתה נהנה מהם, אז אפשר. אומרים לו, תקשיב, עכשיו, מה אני אקח אותך מחוץ לעיר, לנסוע? בוא, תברך פה. טוב, איזה אילנות יש פה? האמת, יש פה רק אילן אחד. אפשר לברך רק על אילן אחד? מעיקר הדין? כן. הרב עובדיה בהתחלה כתב שלו, אחרי זה הוא חזר בו. אמר, הרואה אילני דמלבלבה, זה דרך העולם שאילנות מלבלבים, אבל אפילו אם זה אילן אחד, גם, יותר מזה. הרב עובדיה, שני הדברים האלה, בחזון עובדיה ברכות, הרב חוזר בו מה שכתב בפסח, והוא כותב שמעיקר הדין, אדם שלא מוצא אילנות לברך עליהם, אבל יש לו שיח ורדים. מכיוון שוורדים עושים מהם מוורדים, אז זה כמו אילן פרי, בסוף זה עצה בסמים, זה עץ, אז אפילו על אילן ורדים, לא שושנים, ורדים, אפשר לברך ברכת האילנות. אז האמת היא, מי שיכול על משהו אחר, עדיף. אבל החייל שלנו עכשיו בא, עוד מעט חוזר לעזה, או לא יודע, יספיק, לא יספיק, תגיד לו, תברך על זה, גם טוב, גם בסדר. אישה בשעה טובה ומוצלחת, ילדה. עכשיו, היא קשה לה, היא נמצאת בגינה של הבית חולים, יש לך שיח ורדים. היא רוצה לברך? נגיד לה, לא, אל תברכי. אל תהיה זריזים. תחכי עוד שבוע, תתחזקי, תצאי מבית חולים, תלכי לשני אילנות יפים. אבל אם עכשיו הזמן דחוק ולחוץ, הוא לא יספיק אחרי זה, כמו הדוגמה של החייל, תברך אפילו על זה. הבעיה היא שלכל ברכת האילנות, יש סתירה ממשנה מפורשת. משנה במסכת אבות. היה מהלך בדרך. הוא פוסק במשנתו ואומר, מה נאה אילן זה? במקרה שלנו, מה נאה ניר זה? כן, זה שני זה. הרי זה, ניר מה זה? חרישה, כן? הרי זה מתחייב בנפשו. אז חזל אמרו, מי שעוצר ואומר, מה נאה אילן זה מתחייב בנפשו? איך הם תקנו בעצמם ברכה מיוחדת לבוא ולומר, מה, אנשים לא מפסיקים מהלימוד בשביל לנסוע לברכת האילנות? אז המקור של זה, זה הרב צבי יהודה. הרב צבי יהודה אומר ככה. אם אדם פוסק ממשנתו, כלומר, אומרת, שמה, את אלוקים אני מוצא בתורה. אבל אם אני מסתכל עכשיו על העצים, זה כבר לא התורה. זה כבר לא אלוקים. זה משהו חיצוני, אז הוא מתחייב בנפשו. אבל אם אדם מבין שלראות את הקדוש ברוך הוא גם בטבע ובעולם, זה גם חלק מהתורה, אז הוא לא פוסק ממשנתו, זה חלק מהתורת חיים שלו, אז זה בסדר גמור. כשחזל תקנו לנו לברך ברכת האילנות, הם באו ואמרו, תודה לקדוש ברוך הוא על הטבע. הקדוש ברוך הוא והטבע זה אחד. זה לא שני דברים נפרדים. אז ממילא פה אפשר לבוא ולשבח. ברכת האילנות איננה מצוות עשה שהזמן גרמה.
היא לא תלויה בזמן. למה אמרו לברך אותה בניסן? כי בדרך כלל מתי ליהנות מלבלבים? בניסן. אבל אם נגיד שנה מעוברת, לא כמו השנה שזה מעוברת לייט, ואומרים לנו, תקשיב, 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 תראה את כל הפריחה, כל החקלאים אומרים לך, אתה תגיע לראש חודש ניסן, לא ישאר לך באף עץ, אף פרח. אז אפילו אפשר באדר לברך ברכת האילנות. או אדם, תרמח, הוא כל הזמן, מחר, מחרתיים, שבוע הבא, נגמר ניסן. אבל יש כמה אילנות מלבלבים. טוב, באייר גם תברך. זה לא קבוע בזמן, זה קבוע במציאות. המציאות בדרך כלל היא בניסן. לפי המקובלים, יש עניין גדול דווקא בניסן. אדם מתקן את כל הנשמות שהתגלגלו, בצומח, בדומם, בהכל. זה מיוחד לימי ניסן, לימי הרחמים. בסדר, טוב מאוד. אבל לפי הפשט, אפשר לברך גם אחרי. ולכן, מכיוון זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה, גם נשים יכולות וראוי שיברכו ברכת האילנות.